שלום, ברוכות וברוכים הבאים לדיפ-טוק, פודקאסט על הדיפ-טק הישראלי. אנחנו אורה פלד נקש וגילה קורם, מדברות בכל פעם עם שחקן או שחקנית באקוסיסטם כדי ללמוד על האתגרים וההזדמנויות של התחום. הפעם אנחנו מדברות עם דוקטור עמרי עובדת, פיזיקאי קוונטי וטים ליד ב-IQCC, המרכז הישראלי למחשוב קוונטי. תודה מיוחדת לסטארט-אפ ניישן סנטרל על האירוח באולפן המדהים שלהם. אז הפעם הזמנו את דוקטור עמרי עובדת, פיזיקאי עם דוקטורט מהטכניון, שביצע פוסט-דוקטורט בהולנד וחזר לאחרונה לישראל לתעשייה הקוונטית. 7 שנים במחשוב קוונטי, 3 חברות בתחום, ועכשיו ראש צוות קיול מערכות ב-IQCC, המרכז הישראלי למחשוב קוונטי. עמרי הוא אחד מהאנשים הנדירים שחיים בממשק שבין מחקר אקדמי לתעשייה, ומצליח להסביר פיזיקה קוונטית גם לכיתת ילדים. נכון. עמרי, כיף שבאת, תודה רבה. תודה שהזמנתם אותי, שמח להיות פה. בוא נתחיל מהשאלה הכי ברורה. מה זה בכלל פיזיקה קוונטית? פיזיקה קוונטית זה שם כולל למודל שאנחנו משתמשים בו כיום, שהוא בעצם נולד לפני בערך 100 שנים, לתאר את החלקיקים הקטנים ביותר שבונים את החומר, את האור, את כל מה שמסביבנו. הדבר המיוחד בפיזיקה קוונטית זה שזה הביא בעצם שינוי תפיסתי מאוד גדול באיך שאנחנו חושבים על אותם חלקיקים קטנים. המחשבה הראשונית הייתה שאותם חלקיקים קטנים אולי התנהגו כמו אותו דבר, כמו חלקיקים גדולים, כמו גולה או כדור, אם אני מכיר את החוקיות, ואז בוודאי הכירו את החוקיות של איך אותם חלקיקים, מה שנקרא מקרוסקופים, כדור או גולה בגודל שאנחנו יכולים לראות ולחוש, איך הם מתנהגים, מה הכוחות שפועלים עליה, ואם אני אראה אותה בכיוון כזה או בכיוון אחר, לאיזה מסלול היא תעשה. בהתחלה חשבו שאותם חלקיקים קטנים אפשר לתאר אותם על בסיס אותו מודל, אבל כשהיה אפשר לעשות ניסויים עם אותם חלקיקים מיקרוסקופיים, הבינו שהתמונה היא אחרת לגמרי, וזה היה מאוד מפתיע, ושינה לגמרי את התפיסה, גם את המודל, וגם ברמה פילוסופית של מה זה חומר, ואיך הוא מתנהג, ואיך צריך לחשוב עליו. זה מתחיל, אבל מה שאמרת עכשיו, אני עוד זוכרת את זה קצת כזה מפיזיקה של כיתה י"ב, נכון. האם האור הוא גל או חלקיק, נכון? נכון, האם האור הוא גל או חלקיק, האם החומר הוא גל או חלקיק, וההבנה היא שהחומר הוא בעצם צריך לחשוב עליו, המודל הקוונטי בעצם מתאר את החומר בתור גלים, כמו אפשר לחשוב על, אז מה זה חלקיק? חלקיק זה דבר שהוא מאוד ממוקד, זה מין נקודה כזו במרחב. גל, אפשר לחשוב כמו על גל ים, זה מין דבר כזה, הוא לא מרוח על כל העולם, אבל הוא מרוח על איזשהו אזור, וההבנה היא שהחלקיק צריך לחשוב עליו כגל, זה לא בדיוק כמו גל ים, זה גל חומר, זה גל של מה שנקרא הסתברות, אבל אפשר לחשוב על החלקיק כאיזושהי ישות שהיא מרוחה על פני המרחב, וכשאני בא למדוד אותו, אני אמצא אותו בכל פעם במקום אחר, בהתאם לצורה של הגל שמתארת אותו. צורה של הגל שמתארת אותו תדע להגיד לי אם אני אמצא אותו בהסתברות גבוהה יותר בנקודה כזו, בנקודה אחרת, אבל, וזה אחד הדברים המטרידים, יש עוד כמה, וזה אחד הדברים המטרידים במודל הזה. מצד אחד הוא מודל מאוד מוצלח, שעובד כבר 100 שנים, אבל מצד שני, אחד הדברים המטרידים זה מה שנקרא אובדן הדטרמיניזם. אני לא יכול, גם אם יש לי את כל האינפורמציה על המערכת, אני לא ידע להגיד בוודאות איפה החלקיק. אני יודע רק להגיד לכל היותר שהוא יהיה בהסתברות כזו בנקודה הזו, ובהסתברות אחרת בנקודה הזו. וכדי לקבל תמונה, אני צריך לעשות הרבה מאוד מדידות, ולעשות איזושהי סטטיסטיקה של איפה מצאתי את החלקיק בכל נקודה. אז יש בעצם מימד מאוד גדול של חוסר ודאות,
שזה ממש סותר כביכול את המדע עצמו, את העקרונות של המדע. התפיסה המדעית שאומרת, אנחנו יודעים מה קורה מסביבנו בוודאות גבוהה. נכון, זה הטריד ועדיין מטריד, אבל במיוחד אז זה הטריד מאוד פיזיקאים, כי באמת בלב של המדע אתה אומר, אני רוצה לתאר את העולם באיזשהו מודל שאני אוכל לחזות מה הולך לקרות. והמודל הקוונטי בעצם מוביל אותנו בעצם לוותר על זה. הוכיח את המדענים, הפיזיקאים, לוותר על מה שנקרא, בלועזית דטרמיניזם, ולהסתפק רק אני יכול לחזות את ההסתברות שלי למצוא את החלקיק בנקודה כזו וכזו, אבל אני לא יכול לחזות במדויק איפה אני אמצא אותו. אז בוא רגע אחת ולתמיד, נסגור את הסיפור עם החתול של שרדינגר. שנייה רגע אז החתול של שרדינגר זה ניסוי מחשבתי שבדיוק מתאר את הרעיון הזה. מבחינת המודל הקוונטי, החתול נמצא בתוך הקופסה. הסיפור של החתול של שרדינגר שיש חתול שנמצא בתוך הקופסה, ובתוך הקופסה יש גם איזה מכשיר עם רעל, שבהסתברות מסוימת הוא יכול הרעל להשתחרר והחלקיק ינשום את הרעל וימות. ואז השאלה היא, האם החלקיק חי או החלקיק מת, ואם אני... החתול, סליחה. אז השאלה היא, אז השאלה היא אם החלקיק בתוך הקופסה, אני לא רואה את החלקיק. סליחה. החתול בתוך הקופסה, אני לא רואה את החתול. והשאלה היא, מה המצב של החתול? אז בתפיסה של המודל הקוונטי, החתול, כמו אותו חלקיק גלי, הוא באיזשהו מצב משולב. הוא גם חי וגם מת. וכשאני אבוא למדוד אותו, אני אמצא איזושהי תוצאה, אבל אני לא יכול, אני לא רואה, התפיסה שלי לגבי החלקיק היא שהוא לא או חי או מת, הוא יכול להיות גם וגם. אם אני אחזור על הניסוי עם הרבה חתולים שונים, יהיו תוצאות שונות. יהיו לי תוצאות שונות, כמו שאם אני אקח כדור ואני אזרוק אותו, כך במקרה הזה חלקיק קטן, ואני אירה אותו לאיזשהו כיוון, לאיזשהו מסך, אני אמצא את החלקיק כל פעם בנקודה שונה. אז זה על גבול הפילוסופיה, כמעט, מרגיש. יש פה אלמנט פילוסופי למודל הזה, כי בעצם אנחנו בעצם רואים את החלקיק כאיזשהו ישות אחרת, אבל יש משהו עוד יותר עמוק שנוגע בנקודה הפילוסופית, והוא גם מטריד, אמרתי לכם, יש כמה דברים מטרידים, אז יש ניסוי מאוד מפורסם, שקוראים לזה ניסוי שני הסדקים, שיורים חלקיק לעבר מין פלטה כזו עם שני חריצים בתוכה, ומאחורי הפלטה יש עוד מסך. אז מה שקורה בניסוי, הנקודה המרכזית שקורית בניסוי זה שאם אני יורה, נגיד, חלקיקים קטנים, לדוגמה אלקטרונים, דרך אותם שני סדקים, ואני מסתכל אחורה על המסך, אנחנו נראה מין תבנית כזו של פסים, שזה משהו שמאוד מתאר גלים. אם החלקיק היה חלקיק נקודתי, אז לא היינו רואים הרבה פסים, היינו בעצם רואים שני פסים שמתארים את שני החריצים. שזה קצת האינטואיציה שלנו, היינו אומרים, אנחנו מקרינים אור או זורקים חומר דרך ממש ככה. שני חריצים, ואנחנו מדמיינים אותו נדבק ככה. בתבנית של החריץ. ממש ככה, אם הייתי עושה גרסה מקרוסקופית של הניסוי הזה, עם גולות, זה בדיוק מה שהייתי רואה. הייתי רואה שני פסים, אבל כשאני עושה את הניסוי עם חלקיקים מיקרוסקופיים, אלקטרונים, אני פתאום רואה הרבה פסים, שזה בעצם מתאר תופעה גלית. אבל אז אפשר להתחכם, אפשר לקחת מצלמה, זה מה שעשו, שמים מצלמה לפני אותו פלטה עם החריצים, כדי להגיד, רגע, מה קורה פה? החלקיק עובר, דרך איזה חריץ החלקיק עובר בכלל? מה הוא עובר דרך זה, מה בדיוק קורה? וכששמים מצלמה, החלקיק, בעצם התוצאה משתנה. בהתאם לצפייה בתוצאה. לא, פשוט, אם אני שם את המצלמה לפני אותם שני סדקים, ויבצע בדיוק את אותו ניסוי, אני אראה שני פסים. במקום הרבה פסים, על אותו מסך מאחור, אני אראה שני פסים. כאילו החלקיק יודע שצופים בו, והוא חוזר להתנהג כמו חלקיק נקודתי. אבל אחרי שהוא עובר את המסך, אז הוא פתאום מתנהג כמו גל. אז מה שקורה שבעצם זה שאנחנו צופים בחלקיק, או במילים יותר מדויקות, מודדים אותו, תוך כדי הניסוי, הוא משנה את ההתנהגות שלו. הוא עובר מהתנהגות של גל להתנהגות של חלקיק. כאילו הוא יודע שמודדים אותו. אז זה עוד איזשהו
אלמנט של עוד איזשהו רכיב בסיסי במודל הקוונטי, שחלקיקים מתנהגים כמו גלים, אבל כשאנחנו מודדים אותם הם משנים את ההתנהגות שלהם. אז זה הדבר השני שהוא מטריד. זה סופר מטריד, אבל זה גם מסביר למה המדיח כלים עובד כשקוראים לטכנאי, לצורך העניין. הוא יודע שצופים בו. משהו כזה, אבל למרות שהמודל הקוונטי הוא בחלקיקים בגופים מקרוסקופיים, זה לא אמור לקרות. אבל כן, אז זה עוד איזשהו רכיב שהוא גם, זאת אומרת, יש בתוך המודל המדעי, אבל גם מבחינה פילוסופית הוא מטריד. קשה לעיכול. והרבה אנשים חשבו למה זה קורה, ואם אפשר עד היום מנסים לנסות למצוא איזשהו דרך לפתור את זה. אז אוקיי, אז קוונטים. להסביר את זה? נגיד שהצלחנו לתפוס את הנושא, אבל עכשיו יש לנו מחשוב קוונטי. כן. בעצם מה פה במה משתמשים בטכנולוגיה הזאת? איך זה... אז כן, אז מחשוב קוונטי זה באמת בעיניי סיפור מאוד יפה, כי זה בעצם לוקח את אותה תגלית גדולה שהתחילה לפני 100 שנה של פיזיקה קוונטית ומתרגם אותה לטכנולוגיה. אז פיזיקה בדרך כלל, למה אנחנו לומדים פיזיקה? אנחנו גם, זה עוזר לנו לפתח טכנולוגיה יותר טובה, אבל גם יש פה איזה האתגר האינטלקטואלי שאנחנו רוצים להבין את העולם, איך הוא עובד, ופה בעצם שני הדברים משתלבים. ומחשוב קוונטי זה בעצם לנסות לרתום את התכונות של חלקיקים קוונטי לצורך טכנולוגיית מחשוב חדשה. מחשב קוונטי זה מכונה שהמטרה שלה שהיא תעשה בשבילנו את אותם דברים שמחשב עושה בשבילנו, אבל הוא מאוד שונה ממחשב רגיל. דוגמה שתנסה להמחיש איך מחשב קוונטי שונה ממחשב רגיל. אז נניח יש לי איזשהו מבוך שאני יכול לעשות כל מיני, כמו מבוך כזה שיש לפעמים בעיתונים, נכון? אז אני צריך למצוא את המסלול שנכנס ויוצא מהמבוך. יש כל מיני אפשרויות, אז אם אני אתן למחשב רגיל לפתור את המבוך הזה, אז הגישה שלו לפתרון תהיה בגדול כזו שהוא יבחן את כל המסלולים האפשריים, עד שהוא ימצא את המסלול המנצח, או כמה מסלולים. כשבכל התפצלות יש כמה אפשרויות, וצריך בעצם לפרוס את כל האפשרויות. נכון מאוד. כפונקציה של כוח המחשוב, או כוח העיבוד שלו, נניח. נכון מאוד. הוא יבחן את כל האפשרויות, אם זה מבוך נורא מורכב, עם מיליארדי אפשרויות, אז מחשב רגיל... לקחנו את הזה מהעיתון הפשוט. אז מחשב רגיל הפשוט... יצליח לחשב. יצליח, כנראה אין הרבה אפשרויות, הוא יודע להתמודד עם זה. מחשב קוונטי, מה שהוא יעשה, אפשר לחשוב על זה, הוא כאילו, הוא ייקח הוא ישלח אוסף של גלים לתוך אני מדבר בצורה אילוסטרטיבית. הוא ישלח אוסף של גלים לתוך המבוך, והגלים האלה, אז מיד הוא יחוש את המרחב, הוא ימלא את המרחב בהפרעות, בגלים, אותם גלי חומר שדיברנו עליהם, שאנחנו קוראים להם במחשב קוונטי קיוביטים, והגלים האלה יתערבבו יעבור מספיק זמן, הם יתערבבו אחד עם השני, ובסופו של דבר התוצאה של אותה סופר פוזיציה, התהפכות של אותם גלים, תיתן לנו גל אחד סופי, ממוקם, שיתאר את המסלול הנכון. קצת מזכיר את המסך עם השני חריצים האלה, רק בדיוק. כאילו הקראנו את החומר על גבי המבוך הזה. כן, אז זה הגישה באילוסטרציה של מה שמחשב קוונטי יעשה. כמובן שצריך להסביר למחשב הקוונטי מה זה המבוך, צריך למפות אותו לשפה שהמחשב קוונטי מדבר, אבל קונספטואלית זה מה שהוא עושה, הוא עובד עם אותם גלי חומר, שקוראים להם קיוביטים, הוא מערבב ביניהם, עושה ביניהם סופר פוזיציה, ועל ידי כך אפשר לבנות אלגוריתמים שחלקם, לא כולם, אבל חלקם יותר יעילים, משמעותית יותר יעילים, ממחשב רגיל, מה שנקרא מחשב קלאסי. בפתרון בעיות מרובות משתנים. בפתרון בעיות מרובות משתנים, בעיות, אז קלאס מסוים של בעיות, זה בדיוק בעיות כאלה שבו יש הרבה מאוד אפשרויות, שמחשב קוונטי לא יכול, מחשב רגיל, מחשב קלאסי לא יכול להתמודד איתם, ומחשב קוונטי שמה יש אלגוריתמים שמחשב קוונטי בעצם יכול לעשות הרבה יותר מהר. יש גם אפשרויות נוספות שמחשב קוונטי
בעצם אנחנו צופים שהוא יהיה יותר, הרבה יותר יעיל ממחשב קלאסי. זה הרעיון. מחשב קוונטי לא אמור להחליף לחלוטין, לפחות כך זה נראה. אין לדעת מה צופה העתיד, אבל הגישה היא של מחשב קוונטי, זה לא שהוא יחליף את המחשבים הרגילים, אלא הוא יהווה איזשהו מכשיר משלים למחשבים הקלאסיים. אוקיי. אז זאת נקודה מצוינת. הבנו פחות או יותר מה זה פיזיקה קוונטית. אני סגורה על הכל, אני לא יודעת מה איתך. מכאן אנחנו במחקר. תואר ראשון, שני בפיזיקה, זהו, סגרנו. דוקטורט, מה? בערך מה זה מחשב קוונטי וקיוביטים, ואנחנו בפרק הבא נדבר על יישומים, מה שהתחלנו עכשיו, נדבר על מה היישומים של מחשבים קוונטיים, למה הם לא בהכרח הולכים להחליף את המחשבים הרגילים שלנו. אז עמרי, תודה רבה על הפרק הזה, אנחנו נשמח להיפגש איתכם שוב גם בפרקים הבאים, אם אתם אוהבים את הפרקים האלה והבאים, אנחנו נשמח שתשתפו עם חברים, עם קרובי משפחה, עם כל מי שזה יכול לעניין אותו, קוונטים. תודה רבה. תודה רבה לכם.